שלום לכולם, היום אני מכינה תבשיל של קציצות ואורז באותו הסיר, תבשיל משגע. אני מתחילה עם חצי קילו בשר טחון, אני מוסיפה לבשר טחון שתי ביצים, כפית קינמון, כף אבקת מרק עוף, חצי כפית פלפל שחור, כפית פפריקה מתוקה, שלוש כפות קמח מצה או פירורי לחם, חצי חבילת פטרוזיליה ובצל גדול קצוצים דק. אני קצצתי את הפטרוזיליה ואת הבצל במאסטר סלייסר. אתם יכולים בהחלט לקצוץ אותם בעזרת סכין. ואני מניחה את הבשר בצד. בסיר רחב הלהבה בינונית אני מחממת 4 כפות שמן קנולה או חמניות. כשהשמן חם אני מוסיפה לסיר 3 בצלים גדולים ואני מטגנת אותם עד שהבצלים נעשים שקופים. כשהבצלים נעשים שקופים, אני מוסיפה כפית מלח, כפית פפריקה מתוקה בשמן, אני מערבבת כדי לצבוע בטעמים וגם בצבע את הבצל. אני מוסיפה כפית קורקום, שוב מערבבת. רבע כפית קינמון, אל תוותרו על הקינמון, הוא נותן ארומה משגעת לתבשיל, ממש מוסיף. וכעת אני מניחה את הקציצות בסיר. אני מתגנת את הקציצות עם הבצל 10 דקות, אני לא הופכת את הקציצות באמצע, ממש נותנת להם לתגן עם הבצל 10 דקות. לאחר 10 דקות, אני הופכת את הקציצות ומתגנת אותן 10 דקות נוספות. אני מוסיפה 2 כוסות אורז יסמין בין הקציצות. משתדלת מאוד לא להניח את האורז על הקציצות, כי האורז שעל הקציצות הוא לא יתבשל. תכף תראו, אני אוריד את מה שיש על הקציצות לתוך הסיר בעזרת מזלג. אני מכסה את כל התבשיל באורז. אני מוסיפה 3 כוסות מים רותחים. כעת מה שאני אעשה, אני אכניס את האורז שמעל הקציצות לתוך המים שגם הוא יתבשל לי, ואני סוגרת את המכסה ומבשלת 10 דקות. לאחר 10 דקות אני מרימה מכסה, הופכת ממש בעדינות את הקציצות שלי ואת האורז כדי שהם יקבלו את כל הטעמים, ושוב שגם האורז שהוא נמצא מעל הקציצות יתבשל, כך שאני הופכת את הקציצות ומבשלת 12 דקות נוספות. וזהו, מקבל לאהבה, סיימתי. תראו כמה פשוט לבשל טעים. יצא תבשיל משגע, ממש טעים, ארומטי. וזהו, אני מקווה שנהניתם לפחות כמוני. נשתמע במתכונים הבאים.